שלום לך, המהנדסת מלי מרטון, ואני מדגיש המהנדסת, כי בעצם בזה אני רוצה להתחיל איתך, למרות שאת המשך השיחה נעשה בכלל בנושא של חדשנות. שלום. אז מה את אומרת על הפנייה הזאת שאני קורא לך מהנדסת? זה בעצם מעורר דבר שאת עוסקת בו כבר שנים, והעניין הוא באמת איך מגייסים עוד נשים מוכשרות כמוך, אל התעשייה הזאת. אז קודם כל זה מוזר לי שפונים אליי ככה, אבל זה משמח, כי אתה צודק שבאמת חסרות נשים, בכלל במקצועות טכנולוגיים מדעיים, זה משהו שהייתי מאוד פעילה בו, ולאורך השנים שהתעסקתי בזה, הדעה שלי השתנתה. כלומר, התשובה הזאת, אם היית שואל אותי אותה לאורך השנים, זה השתנה. כי תכלס, על פניו, אין סיבה למה אין בנות במקצועות האלה, בגיל בית הספר, במגמות האלה, או בחמש יחידות מתמטיקה או פיזיקה, יש לפעמים יותר בנות, יש להם ציונים יותר גבוהים, איפשהו במעלה הדרך הן נושרות, פחות בנות מסיימות, פחות נשים פונות למקצועות האלה באוניברסיטה, וגם אלה שמסיימות פחות משתלבות בתעשייה. אז איך לפתור את זה? גם עם אלה שההתעניינות הטבעית שלהם לא משאירה אותם שם, אז בהתחלה חשבתי שצריך יותר לעודד ולהביא להם את זה למודעות. חשבתי שנשים צריכות מנטוריות ואולי דמויות לחיקוי. זה עדיין נכון כל הדברים האלה, אבל ככל שהתעסקתי בזה, הבנתי שגיל ההשפעה על ההחלטה הזאת הוא כל פעם הלך וירד. למה נשים לא בתעשייה? אחר כך ירדתי לאולי נפגוש אותם לפני שהן הולכות לאוניברסיטה, אולי נפנה אליהם בתיכון, אולי בבית ספר יסודי. וזה היום מגיע מבחינתי לחינוך של ההורים מגן המשחקים, שילד שנופל לילדה אומרים, אל תטפסי, אל תעלי, זה מסוכן, מלמדים אותה to play safe, ואת הבנים שהם נופלים, מנקים להם את הברכיים, נותנים להם נשיקה ואומרים לו, לך תטפס עוד פעם גיבור. אז זה מתחיל מגן השעשועים, מהגישה הזאת שנשים מלמדים אותם לשחק בטוח, בגלל זה גם לא רואים נשים ב... לדוגמה, בתעשיית הון סיכון או סטארט-אפיסטיות, כי זה דברים שצריכים לקחת סיכון בשבילם, וילדות מלמדים אותם to play safe. אז אני מנסה עכשיו להכניס תשובה של כמה שנים, ממש בכמה דקות, אבל מבחינתי זה מתחיל מהחינוך, מההורים, דווקא מהאנשים שהכי רוצים בטובתם, ולפעמים פשוט לא יודעים איך לעשות את זה. זה בעצם סיפור מדהים, כי את כן השתלבת, וכן מעניין לשמוע את הסיפור, מה קרה? את אותה ילדה שגם כן שמרו עליה ואמרו לה, אל תעשי ככה, אל תעשי ככה, והנה את היום מהנדסת, ואת מהנדסת בחירה עם המון ידע, ואת כבר מנהלת אנשים אחרים. איך זה קרה? אצלי, תראה, זה מצחיק, אני עד לפני לא כמה שנים נניח, לא חשבתי שיש איזשהו משהו מיוחד בסיפור שלי, אבל כשאני חושבת על זה עכשיו, התנאים שלי אפילו היו יותר קשים. אנחנו מדברים אחורה על שנות ה-80, השנים שהייתי בבית ספר, אנחנו מדברים על זה שאני באתי ממשפחה דתית ולמדתי בבית ספר דתי, ששם בכלל ההפרדה בין בנים לבנות היא עוד יותר מודגשת. אז אני לא יודעת איך לא נפלתי למלכודות האלה, אני הייתי ילדה מאוד סקרנית, כנראה שנמשכתי לתחומים המדעיים טכנולוגיים, אני למדתי במגמת אלקטרוניקה בבית ספר, מגיל מאוד מאוד צעיר, לא עצרו אותי, אבל מצד שני, אני חושבת שזה משהו שאני שידרתי. אני, באופן כללי, בחיים שלי, אבל זה מאז שאני ילדה, אני חשה, אני חיה תחת התחושה, כנראה מוטעת, שאני יכולה לעשות הכל. אני, משהו שאני רוצה, אני הולכת ועושה אותו, ולא עצרו אותי, או שבדיעבד, אם מסתכלים אחורה, כן היו מחסומים, פשוט כנראה לא ראיתי אותם. אז במין עיוורון מערכתי כזה, דילגתי מעליהם. אז כשאני נגיד עכשיו מדברת עם נערות או עם בני נוער באופן כללי, אני מנסה להעביר את התחושה הזאת שלי הייתה מאוד טבעית. כלומר, אני לא ראיתי את המכשולים, את התקרות ששמו עליי, ויכול להיות שזה מה שעזר. כן, וזאת גם דוגמה אישית, מלי, שרואים אותך, שאת בטוחה בעצמך, ואת מהנדסת, את לא אומרת, אני מהנדסת בגלל שאני אישה, אלא אני מהנדסת כי אני מהנדסת, כי אני יודעת, ואני חכמה, ואני יודעת לעשות בדיוק מה שיודעים אחרים, ואולי אפילו יש לי יתרונות. אני אפילו לא חושבת שזה עניין של איזושהי חוכמה או אינטליגנציה, ואני גם לא חושבת שזה רק הנדסה. אני אומרת,
משהו מעניין אתכם, אתם אוהבות את זה, אתם רוצות את זה, את רוצה להיות כלכלנית, את רוצה להיות עורכת דין, את רוצה להיות מהנדסת, את רוצה להיות רופאה, אתה רוצה להיות... מה שאתם רוצים להיות, פשוט לכו ותנסו לעשות את זה. אני חושבת ש... טוב, זה מביא אותנו לשיחה הרבה יותר... אולי יפתח איזושהי שיחה צד הרבה יותר שונה ממה שהתחלנו ממנה, אבל בני הנוער שאני מדברת איתם היום, יש להם עוד אתגרים מאשר רק ללכת ולממש את החלומות שלהם, ורק ללכת ולפרוץ תקרות זכוכית מגדריות או כאלה ואחרות. הם חיים בתקופה שהם בכלל... גם כשהם הולכים לרדוף אחרי החלומות שלהם, הם גם צריכים עוד הרבה כישורים בדרך שקשורים לעולם התעסוקה שהם גדלים אליו. אז רוב השיחות שלי עם בני נוער היום באמת מתמקדות בזה, בלפתח כל מיני סקילס, הם גם לרכוש הרבה מאוד ידע, אבל הם כל כך בעידן של הצפת ידע, שאני מנסה לעודד אותם לפתח כישורים. פשוט לפתח כישורים שלא משנה באיזה תחום הם בסופו של דבר יבחרו, זה מה שיעזור להם להצליח. אני כן חושבת שהייתי רוצה לראות יותר נשים, למרות כל מה שאמרתי, למרות שזה תקף גם לנערים, למרות ששוק העבודה מבקש מהם סקילס, אני חושבת שזה לא רק כדי לקדם את הנשים, זה כדי לקדם את המדע, זה כדי לקדם את ההנדסה ואת הטכנולוגיה. אני הייתי שבוע שעבר בשיחה עם האסטרונאוטית ג'סיקה מאיר, שחזרה עכשיו מתחנת החלל הבינלאומית אחרי שהייתה שם 7 חודשים. והיא אומרת שפעם אסטרונאוטים היו רק תעשה חיל האוויר. והיום נאסה פתחה את ההכשרה של האסטרונאוטים למדענים מכל התחומים. היא לדוגמה מדענית ימית, היא התמחתה בתחום ימי, והיא אמרה, ברגע שפותחים את זה לנשים וגברים, לטייסים ולמהנדסים, למדענים כאלה ולמדענים כאלה, אז כשיש לך בעיה מורכבת, ככל שהצוות הוא יותר מגוון, יש יותר סיכוי לפתור את זה בצורה יותר יצירתית. ואם אנחנו נמשיך להעביר רק גברים טייסים של חיל האוויר להיות אסטרונאוטים, לא נצליח לפתור את הבעיות המורכבות. אז אותו דבר פה, זה לא שאני רוצה שיהיו יותר נשים במדע והנדסה כדי לקדם את הנשים ולעזור להם, זה חשוב. אבל כדי שהמדע וההנדסה יתקדמו, לא יכול להיות שיהיו שם רק גברים בתחום הזה. צריך עוד נקודת מבט כדי באמת לקדם את התחום הזה ולפתור בעיות יצירתיות וליזום דברים חדשניים באמת. אז מהפתיח שדיברנו, אנחנו מגיעים ליצירתיות, אנחנו מדברים על גיוון, ואנחנו רוצים גם לדבר על חדשנות, כי זה בעצם תולדה של כל מה שאת אומרת, שברגע שיש לנו מקום מגוון, ושעובדים על יצירתיות, וזה גם נשים, גם גברים, ומהמון דיציפלינות, כמו שאת אומרת, גם טייסים וגם חוקרים, השילוב הזה הוא בעצם נותן לנו את הבסיס למה שאנחנו קוראים לו חדשנות. גם חדשנות היא הרבה דברים, אבל אין ספק שגיוון בצוות זה אחד הדברים שמאוד מאוד תורם לחדשנות. וכשאני מדברת גיוון, אז כמובן מגדרי, כבר דיברנו על זה, אני מדברת על גיוון של גילאים, שיהיה מישהו צעיר בצוות, שיהיה מישהו מבוגר בצוות, מישהו שידחף קדימה כל הסוסים הדוארים, ומישהו שימתן, מישהו שיביא את הידע, ומישהו שיביא את השיטות החדשניות. אני חושבת שצוותים מגוונים זה דבר שמאוד מאוד מקדם חדשנות. בנוסף, לא עוד כל מיני תהליכים שצריכים לקרות, אבל אין ספק שזה מאוד מאוד תורם לפתרון יצירתי של בעיות, ושמביא ערך יותר גבוה מאשר צוותים מאוד חדגוניים. כן, וזה מחבר אותי למה שפעם חשבו, שעולם ההייטק הוא עולם של הצעירים, ואמרו למבוגרים, סעו לשלום, נחמד שהייתם פה איתנו, ואז פתאום ראו שבעצם גם זה שידע להלחים, אגב, את למדת להלחים? בוודאי. אהבתי את זה. זהו, כי יש אנשים שאפילו לא יודעים על מה מדובר. פשוט הלחמה. כי אומר לך הצעיר, מה זאת אומרת? אני בא במחשב ועושה הכל, אבל יש משהו בבגרות ובניסיון שהוא מאוד חשוב דווקא לתחום החדשנות. לגמרי, אני חושבת שיש מקום, לצערי זה עדיין טיפה קיים, למרות שהתחום הזה מאוד מאוד מתפתח, כלומר, אם היום מישהו במעל גיל 50 נפלט נניח מעולם ההייטק, זה מאוד קשה למצוא עבודה ולמצוא את עצמו, להמציא את עצמו מחדש.
אני כן חושבת שמתחילה להתעורר הבנה של הערך של האנשים האלה, לא רק של הידע, אלא של נקודת המבט שלהם. אני יודעת שכן יש טרנד בארגונים שנקרא reverse mentoring, שאם פעם, וזה עדיין קיים, אם פעם בחור צעיר שהגיע לעבוד באיזושהי חברה, לקחו איזשהו מישהו שהוא סיניור, שהוא יותר בוגר ומבוגר, לעשות לו מנטורינג, כי יש לו הרבה מה ללמד אותו ניסיון חיים וידע, וללמד אותו את כל מה שקורה בארגון, אז הם גם עושים את זה הפוך. צעירים עושים מנטורינג לאנשים היותר מבוגרים בארגון, כדי לחבר אותם לשיטות עבודה חדשות, לשיטות שיתוף מידע, כי יש שינוי תרבותי מאוד מאוד גדול בין האנשים המבוגרים בארגון, שהם חולקים אחרת מידע, אולי פחות חולקים מידע, והצעירים היום באופן טבעי בא להם לחלוק מידע, וככה הם עובדים. אז מבחינתי הטרנד הזה של reverse engineering, שלוקחים אנשים בוגרים בארגון ונותנים לצעירים לעשות להם מנטורינג, זה לא מבטל אגב את המנטורינג ההפוך, אבל זה מראה שהארגון רוצה לשמור את האנשים האלה, רוצה לגשר על הפער בין הדורות, ומבין שהוא צריך גם את אלה וגם את אלה כדי להתקדם בצורה טובה. וזה כבר כמעט מזכיר את למידת העמיתים המוכרת בתחום החינוך ובעוד תחומים. זה ממש מעניין מה שאת אומרת. כן, זה משהו שקיים הרבה זמן. אני לא יודעת אם זה נולד מתחום הלמידת עמיתים, למרות שאני מסכימה איתך שזה מאוד מזכיר ויש לזה באמת את היתרונות האלה, אבל זה באמת אומר, אני יש לי את החוזקות האלה, אני חי את זה, זה אורך החיים שלי, בו אני יכול בקלות ללמד אותך, והפוך, הצעיר מלמד את המבוגר והמבוגר את הצעיר, וכן, למידת עמיתים לגמרי. אז אם כך, אנחנו נכנסנו לתוך עולם החדשנות, ואמרת שיש עוד כמה דברים שמצריכים חדשנות, ותמיד כשאני שומע על חדשנות וחושב על חדשנות, אני חושב על האתיקה. זאת אומרת, האם אני אשתמש בכלי הזה של החדשנות לכל דבר? האם הכל מותר בעולם הזה של הפיתוח הטכנולוגי? טוב, פתחנו פה חתיכת סוגיה כבדה, אז אני אענה עליה ואני אפילו אנסה להרחיב עוד אספקטים של אתיקה שאני רואה בחדשנות טכנולוגית. אז תראה, אני מאמינה שכל המצאה אפשר להשתמש בה לצרכים טובים ולצרכים רעים. אקדח זה דבר טוב או דבר רע? אני חושבת שאקדח לא הורג אנשים, אנשים הורגים אנשים. אז אותו דבר, המצאה טכנולוגית. אם אנחנו לוקחים יכולת של גזירה וריצוף של DNA, אז זאת יכולת טכנולוגית מדהימה, שכשהמציאו אותה, מי שהמציא אותה רצה רק לעשות דבר טוב. אבל יש אנשים שיקחו יכולת של מניפולציות על ה-DNA כדי לפתח תרופות ו... לפתור, לתת פתרון למחלות, ויהיו אנשים שיקחו את זה ויהנדסו וירוסים מסוכנים ויפיצו אותם בעולם. אז אני חושבת שמבחינה אתית, אני לא מרגישה בנוח עם לעצור התקדמות טכנולוגית. אני יודעת שיש היום דברים, יש מחקרים היום שלא מאפשרים אותם. אני אומרת שצריכים למצוא את הפיקוח ואת הדרכים כן לאפשר למדע לדהור קדימה, במגבלות של להבין שזה לא יגיע לידיים הלא נכונות, אבל זה לא נכון מבחינתי לעצור התקדמות וחדשנות טכנולוגית, למרות שזה יכול לייצר את הבעיות האלה. אנחנו חייבים לאנושות את ההתקדמויות האלה. ואולי זה עניין של חינוך, את דיברת על חינוך מגיל צעיר, אולי חינוך על הראוי והלא ראוי, זאת אומרת שברגע שאנחנו נדע את הגבולות, אז אולי לא נגיע למקומות שנייצר דברים שמסכנים אותנו. אז קודם כל, אתה לגמרי צודק בלפנות אליי מהזווית החינוכית, כי זה בעיניי התשובה כמעט להכל, אבל זה נראה לי כל כך רחוק לדבר על חינוך אתיקה בשימוש בהמצאות טכנולוגיות, כשאנחנו עוד לא מצליחים להשתמש בחינוך להתנהגות בכביש, להתנהגות ברשת, להתבטאויות, לפוגענות. אני חושבת שאנחנו צריכים לעשות עוד דרך מאוד מאוד ארוכה על ראוי ולא ראוי, אבל אני כן חושבת שאולי כחלק מלימודי מדע והנדסה וכל החוקרים שניתנת להם ניתן להם הכוח הזה והידע הזה ללכת למחוזות האלה, אני חושבת שבאמת צריך להכניס לימודי אתיקה
אולי גם קצת פילוסופיה, ללימודי המדע וההנדסה. זה קודם כל נותן קונטרה, זה מפתח עוד יכולות רכות לאנשים האלה שיכולות לשרת אותם בהמשך, וללא ספק שכשהם יגיעו לנקודת צומת, לקוות שהחינוך הזה יהדהד ברגעי ההחלטה. אני שואל את השאלה הזאת, כי את יודעת, בעולם הזה של הפיתוחים, אתה רואה את האפליקציות, ולפעמים אני עובר על אפליקציות ואני שואל, למה אנשים מבזבזים את הזמן על דברים כאלה? זה אפילו לא דברים שהם נוגדים אתיקה כזו או אחרת, אלא זה אפילו דברים שאתה שואל את עצמך בשביל מה צריך את זה, אל מול דברים שכן צריך, למשל בתחומים הסולאריים, בתחומי בכלל אנרגיה ירוקה. יש הרבה דברים שהמדע צמא לפתרונות, וזה יעזור לכולנו בעצם. אז תראה, בקשר לזה, אני מאוד מאמינה בכוחות השוק, כסף לצערנו, לא יודעת אם לצערנו, אבל כסף זה מה שמניע את העולם. ואם בן אדם רואה הזדמנות כלכלית בזה שהוא מפתח איזשהו משחק, או האפליקציה המטופשת ביותר, אבל היא מכניסה כסף, זה מה שהוא ילך ויעשה. הוא לא ילך לפתח תרופה לסרטן, הוא יעשה אפליקציה שבה אתה, לא יודעת מה אתה עושה, גם אם זה נראה לך הכי מחלה זמן והכי, לא יודעת, טיפשי ושטחי. אבל אני רוצה להציע עוד דרך הסתכלות על הדבר הזה. מאחורי האפליקציה הזאת עומדים מקומות עבודה, עומדים מפרסמים, וזה דבר שהוא מניע כלכלה. ואם זה כל כך פופולרי, אז כנראה שזה עונה על צורך, אז אם לא תהיה האפליקציה הזאת, אז יהיה משהו אחר. אבל יכול להיות ש... הדברים האלה, גם אם הם נראים שטותיים, כנראה שבעולם של ההצפות שאנחנו נמצאים בו, אנשים גם צריכים את ההפוגות המטופשות האלה שהמוח שלהם באיידל, והם תקועים באיזושהי אפליקציה, ונשאר לנו רק באמת לסמוך אולי על החלק החיובי, שזה באמת משהו שגם מייצר איזושהי תנועה כלכלית מאחורה. אבל אני... החשש שלי פשוט שהגלים האלה כבר הם הופכים להיות לאוקיינוס, ובואי נאמר, זה תופס את המקום ואת הכסף, המשאבים, שהיו יכולים לשרת את האוכלוסייה האנושית הרבה יותר טוב. יכול להיות, אבל אני חושבת שהשוק מתקן את עצמו, והדברים האלה קורים לבד. הגלים האלה שאתה קורא להם, הם עונים על צורך. אם הצורך הזה לא היה קיים, זה לא היה קורה. אף אחד לא היה משתמש באפליקציה הזאת, אף אחד לא היה משקיע כסף, אף אחד לא היה מפתח אותה. גם המודלים של זה מאוד מאוד השתנו. זה לא שצריך היום להשקיע המון כסף בשביל לפתח אפליקציה. ואת הידע בשביל לפתח אפליקציה, הסף הכניסה למקומות האלה לפתח אפליקציה, הוא הולך ויורד כל הזמן. היום נערים בתיכון מפתחים אפליקציות כאלה, אז אני לא חושבת שזה בא אחד על חשבון השני, אני לא חושבת שמדען שיכול למצוא תרופה למחלה או לפתח פיתוח טכנולוגי עמוק, ילך ויחלה את הזמן שלו על אפליקציית משחקים רק כי זה קל או כי יש שם כסף. אני חושבת שזה כוחות שכל הזמן פועלים. אנחנו אולי צריכים לדאוג יותר להכניס למשפח הזה יותר אנשים, לדחוף אותם לתחומים של המדע העמוק, יותר להשקיע במחקר, יותר תקציבים למחקר, יותר תוכניות למחקר, שימשכו לשם את האנשים הטובים, ושלא יתפתו ל... לא יודעת, לאפליקציות קלות. אבל אני לא רוצה להקל ראש בדברים האלה, אני חושבת שהיכולת היום להרים פלטפורמה מאוד מאוד בקלות, בצורה של אפליקציה, היא משנה הרבה מאוד עולמות בצורה משבשת לטובה. תחשוב, וזה לא היה מתאפשר, אם סף הכניסה לתחומים האלה לא היה כל כך קל, כל הפיתוח, אפליקציות והדיגיטציה והיכולת בצורה מאוד מאוד קלה, שכשמשהו הוא מוצלח, הוא מגיע בקלות, בתוך כמה ימים למיליוני משתמשים, זה משהו שאפשרי רק בגלל שהעולם התפתח והגיע לזה. פעם בשביל שיהיו לך 1,000 או 100,000 או מיליון לקוחות, היית צריך לעבוד שנים על הדבר הזה. היום, אם זה משהו שהוא מוצלח והוא עונה על צורך, זה קורה מאוד בקלות, וזה משבש שווקים לטובה. זה קרה בביטוח, זה קרה בתחבורה, זה קרה בתעופה, בתיירות, במלונאות. אז אני חושבת שזה דרך הסתכלות אחת, זאת פריזמה אחת להסתכל על זה ולהגיד, רגע, אנחנו מבזבזים את המוחות הטובים שלנו לדברים השטחיים האלה, אבל אם עושים טיפה זום אאוט, או שמסתכלים דרך איזושהי פריזמה אחרת, או בהסתכלות טיפה יותר רחבה, אז בסך הכל אני חושבת שזה מגמות חיוביות.
בזה, כמו שאומרים, את מביאה את הנקודה האחרת. אני עדיין חושב שהיה טוב לדלל את זה, כדי להכניס לעולם שלנו תכנים קצת יותר עמוקים, ואתה רואה את זה גם בתרבות הצפייה, בתכנים, בטלוויזיה, בסלולר. אנחנו רואים כמה השיח מתרדד, ובעצם גם בעולם האפליקציות השיח הולך ומתרדד. זה לא שונה, זה חלק מהתרבות, וזה, כמו שאומרים, זה שזה מניע כלכלה, על זה אין לי ויכוח, אבל השאלה איזה ערכים זה מקדם, זאת שאלה אחרת. ובעצם, אם אני לוקח את הדברים שלך, מלי מרטון, את בעצם מכוונת לזה שאם ממשלה, מדינה רוצה לכוון, אז יאללה, יש כסף ציבורי, תדחפו את זה למקומות שיכולים לעזור למדינה. אין לי ספק בזה. רק להשלים את הנקודה הקודמת, כמו שדיברנו על זה קודם, האם טכנולוגיה זה דבר טוב או רע, האם אקדח הורג, אז האם אפליקציה זה דבר רע? לא, יש אפליקציה שהיא מאפשרת לעשות שיימינג בעילום שם, ויש אפליקציה שהיא מצילת חיים כי היא נותנת את הפרטים שלך למדה. אז עוד פעם, האפליקציות האלה זה בסך הכל כלי. אבל אם אני אחזור לשאלה הנוכחית שלך, אז כן, אני חושבת שמדינות צריכות להחליט, ויש להם את היכולת לכוון באמצעות השקעה של משאבים, תוצרים רצויים. בדיוק בדרך לכאן, לפני השיחה איתך, שמעתי בדרך פודקאסט שמדבר על תרבות צרפת, ואיך צרפת, אחרי שהיא הפסידה לבריטניה, אחרי שנפוליאון הפסיד במלחמה, הבינו שנלקחה מהם הבכורה התרבותית, הצרפתית כבר לא הייתה השפה הרשמית, והם הרגישו צורך להחזיר את תרבות צרפת לגדולתה. והם טבעו מושג שנקרא עוצמה רכה, שזה לא רק עוצמה צבאית וכלכלית, אלא גם עוצמה תרבותית. ובאמת, איך הם עשו את זה? על ידי זה ששארל דה גול זה שבאמת לקח את זה לקצה, והפריד את משרד התרבות, שעד אז היה משרד החינוך, התרבות וכל מיני כאלה, לקח את המשרד התרבות, הפריד אותו, עזרים לשם תקציבים, נותנים היום לאומנים ולאנשי תרבות ולסופרים מלגות קיום, כל תלמיד בצרפת שמסיים תיכון מקבל 500 יורו לצרוך רק על תרבות. אז להם היה חשוב לקדם תרבות, הם שמו שם משאבים, הם שמו שם כסף, הם הפעילו את הרגולציה לטובת הדבר הזה. אז אם למדינת ישראל חשוב חוקרים, וחשוב מדע וטכנולוגיה, אז היא צריכה להפנות את המשאבים שלה לשם, ואני חושבת שזה קיים. אני חושבת שיש כל מיני תוכניות במדינה שבהם הופנה כסף לתעשייה מסוימת, גם לתעשיית הון סיכון, גם לקידום סטארט-אפים, ובכל המקומות שזה קרה, ראו צמיחה. אז אין ספק שזאת הדרך, למרות שהעידן שאנחנו נמצאים בו, כן שם סימן שאלה גדול מעל התפקיד של מדינות וממשלות, כי היום יש לך תאגידי ענק, כמו פייסבוק, כמו גוגל, כמו אמזון, שלחלקם יש תקציבים כמו מדינה קטנה, ולהרבה מהם יש השפעות שהן יותר חזקות ממדינה. רק תחשוב מקרה אם גוגל מחר תסגור את השרתים שלה, וכל הג'ימייל שלך עם כל החשבונות בנק של כולנו, והדברים שלנו בענן, והשליטה בכל החיים שלנו נעלמת. אז זה תאגידים עם הרבה מאוד כוח, וכסף, והשפעה, אז זה לא רק לאיפה מדינות ייקחו את הדברים, זה גם לאיפה המשפיענים החדשים, החברות ענק האלה, ייקחו את הדברים. אגב, אני אעשה טוויסט קטן במה שאמרת, אני כבר לא קורא להם תאגידי ענק, אני קורא להם מדינות כלכליות, בשונה מהמדינות הלאומיות, אלה מדינות כלכליות, ויש להם את העוצמה בדיוק כמו למדינה, לפעמים הרבה יותר, לפני שהם תופסים הרבה מדינות עם המון עובדים שהם אצלהם, וכמו שאמרת, את צודקת בכל מעט האחוזים, מספיק שגוגל סוגר לך את כל הג'ימיילים, אנשים עבודים, הכלכלה משותקת לא רק פה, אלא בהרבה מקומות, וזה אומר, מעיד על העוצמה האדירה שלהם. אכן, גוגל תסגור את השרתים שלה, אמזון את הלוויינים שהיא שולחת לחלל, ואת כל שירותי השילוח שלה, אנחנו ללא ספק תלויים במדינות הכלכליות, כפי שהגדרת את זה.
שזה בעצם מביא אותנו לעולם חדש, ועכשיו זאת הזדמנות בזמן הקורונה לחשוב על כל הדברים, וממש כיף לשמוע אותך, מלי מרטון, בעצם. זה רק מראה עד כמה חשוב הגיוון הזה שדיברת עליו בהתחלה, והכנסת נשים, גברים, צעירים, חרדים, מבוגרים, לא לעשות חשבון, אלא באמת להסתכל על הגיוון ולקבל הרבה רעיונות. בעצם את מדברת על שוק רעיונות, בתוך עולם ההייטק. לגמרי נכון, גם שוק רעיונות. לא רק זה, אם אמרת שאם התחלת לדבר על גיוון, אז אני חושבת שיש משמעות לזה שאני אישה שפועלת בתחום החדשנות. כי לדוגמה, אני התחום שאני אחראית עליו, זה מה שנקרא Open Innovation. אני, התפקיד שלי זה להכניס, לחבר את הארגון שאני עובדת בו לחברות סטארט-אפ ולטכנולוגיות שנמצאות בחוץ. יש בזה הרבה אתגרים, לא ניכנס לזה עכשיו, אלא אם כן זה יעניין טיפה, אבל הרעיון הוא שיש הרבה אנשים שרואים בתפקיד הזה תפקיד טכנולוגי לחלוטין. לך תחפש טכנולוגיות, לך תביא את הטכנולוגיה הכי טובה, תעשה לה בדיקה, זה רואים בתפקיד הזה סקאוטינג טכנולוגי. עכשיו, יש בזה מרכיב כזה, ואני מנצלת את הנכסים הטכנולוגיים הנדסיים שיש לי כדי לעשות גם את החלקים האלה של התפקיד, אבל אני רואה את התפקיד הזה בתור שאחד המרכיבים החשובים בו זה מערכות יחסים. כלומר, גם אם אני אמצא את הטכנולוגיה הטובה ביותר ואת הרעיון החדשני ביותר, ובסופו של דבר לא נעשה את כל העבודה מאחורי הקלעים שמגייסת אותם לרעיון, שמגייסת את פנים הארגון שלי לקלוט את הדבר הזה, אז ההשתלה הזאת לא תצליח. ההשתלה של כמה תאים החיצוניים האלה לתוך הגוף הגדול שאני עובדת בו, זה משהו שהוא לא יעבוד. אני חושבת שיש פה הרבה עבודה של... עכשיו, אני לא רוצה לייחס את זה לתכונות נשיות ולתכונות גבריות, אני רוצה לייחס את זה ליכולות, ל-hard skills ול-soft skills. אז אני, הבן אדם שאני, אולי חלק מזה נגזר מזה שאני אישה, אבל הבן אדם שאני מאמין בשילוב הזה, מאמין בכוח של זה, ורואה את כל העבודה שאני עושה, או רואה מאוד מאוד, מרכיב מאוד מאוד חשוב במערכות יחסים. אז נכון שאני בסוף צריכה טכנולוגיה ספציפית, ונכון שאני רוצה שהיא תהיה הכי טובה, ואני רוצה שהיא תענה על צורך מסוים, אבל היא צריכה, זה לא יעבוד טוב או לא יהיה מאוד מאוד מוצלח, אם לא נשקיע באנשים שמאחורי הטכנולוגיה הזאת. אני מקבל כל מילה. מלי מרטון, מהנדסת ועוסקת בחדשנות, והייתי גם אומר שאפילו את סוג של אשת חינוך בתחום הטכנולוגיה, זה שאת לא עובדת כמורה, אלא עושה חיבורים בין טכנולוגיות אל המקום שבו את עושה, בעצם את מנסה גם לדחוף את הרעיונות שבהם את מאמינה, על הגיוון, על האתיקה, ובכלל על משיכת עוד נשים אל עולם ההייטק. מה אני יכול להגיד לך? יישר כוח. חן חן. תודה רבה לך. תודה לך.